אהלן, חברים וחברות, תודה רבה שאתם כאן בערוץ, ובתיק טוק וברילס, ובאינסטגרם, ובטוויטר, ובתרדס ובכל מקום שבו הסרטון הזה, ובפייסבוק, שהסרטון הזה עולה לאוויר. זהו לא פרק של פורמט 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי, וזה לא סתם חפירה על הערוץ שלי ביוטיוב. חברים וחברות, כמעט שנה מהרגע שבו הערוץ הזה קם לאוויר, והתחלתי את הסדרה שלי של 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה, חלפה לה כמעט שנה. למעשה, ב-20 לתשיעי זה יהיה פחות או יותר שנה מאז שהתחלתי לצלם את הסרטונים וכמעט שנה מאז שהם עלו לאוויר. וב-20 לתשיעי, ה-20 לספטמבר, יום רביעי בשעה שמונה בערב, המסע הזה הולך להגיע לסיומו. הערוץ עצמו ימשיך ואני אמשיך לעשות תכנים ליוטיוב כי אני נורא נהנה מזה ויש לא מעט אנשים שצופים ואשכרה נהנים גם ומגיבים ועושים לייקים ונרשמים לערוץ. אז עם הערוץ אני אמשיך, ואין ספק שאני אמשיך ליצור תוכן, אבל סדרת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי מגיעה לסיומה עם המקום הראשון. אז ב-20 לתשיעי, יום רביעי, בשעה שמונה בערב, בסינמטק חולון, אתם ואתן מוזמנים לאירוע סיום הפורמט, ומה האירוע? ובכן, אנחנו הולכים להקרין את הסרט. הראשון, סרט מספר אחת ברשימה, ואתם לא תדעו מהו סרט מספר אחד. עד הרגע שהאורות יחרבו והסרט יתחיל. וגם לא האנשים שמנויים לסינמטק, הם הולכים לראות בתוכניה הקרנה סודית, הם לא יודעים בדיוק מה הולכים לראות. אם אי פעם רציתם להיות הרפתקנים, זו ההזדמנות בשבילכם. ואם אתם עוקבים אחרי הפורמט ואתם בטוחים שאתם יודעים מהו הסרט הראשון, הטוב ביותר בהיסטוריה שלי, אתם מוזמנים לבוא ולהיווכח בעצמכם. ב-20 אנחנו נקרין את הסרט בשעה שמונה בערב בסינמטק חולון, המהממים שנתנו בית לחגיגת סיום הפורמט, ותודה רבה לסינמטק חולון, לאלון ולאור ולכל החבר'ה, אז קודם כל תודה רבה להם. אנחנו נקרין את הסרט, המקום הראשון, בהפתעה, ומיד אחרי הסרט אנחנו נצלם את הפרק על המקום הראשון, הפרק שיחתום את הסאגה הזאת. של 100 סרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי. אז אם זה מגניב אתכם, אם זה מעניין אתכם, אני יותר מאשמח, אני אהיה נרגש את הגג אם תבואו לראות את הסרט. אני שוב אומר, הפתעה מוחלטת, אף אחד לא יודע מה זה הסרט הזה, רק אתם הולכים לגלות ב-8 בערב, ב-20 בסינמטק חולון. אני ממש אשמח אם תבואו, אני אשמח לפגוש אתכם, אם בא לכם, לאלה שמגיבים פה קבוע, זה יהיה ממש אחלה אם ניפגש וניתן איזה כיף גבוה, ואני ממש אשמח גם שתישארו אם אתם רוצים אחרי ההקרנה, אנחנו כאמור נצלם את הפרק האחרון של הסדרה של 100 הסרטים הטובים יותר בהיסטוריה, ממש שם באולם. מיד אחרי הסרט, ואם בא לכם לשאול שאלות ולהעיר ולתת הערות ורעיונות וזה, אז בקיצור, זה יהיה מהמם אם תרצו לבוא לחלוק את הרגע המרגש הזה. סיומו של פרויקט שנה באוויר ביוטיוב, 100 סרטים, 99 סרטים עברנו, פלוס סרטון אחד על חוקי הפורמט, עברנו בדרך לסרטון המאה בסדרה, מקום מספר אחד בכל הזמנים שלי. יום רביעי, 20 לתשיעי, שעה שמונה בערב, סינמטק חולון, תודה רבה, נתראה שם.